אשרינו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה ירושתנו. אשרינו שזכינו ברחמך הרבים וחסדיך היקרים, לקבל תורתך הקדושה, ולקיים מצוותיך היקרות, הנחמדים מזהב ומפז רב. ובכן, באתי לשחר פניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שתחוננו ברחמך הרבים ובחסדיך הגדולים, ותזכנו שנעשה כל המצוות בשמחה גדולה ועצומה מאוד, כאשר ראוי לשמוח ולסוס ולגיל בך, אדוני אלוהינו, בכל עת שאנו זוכים לקיים ולעשות איזו מצווה, אשר כל מצווה ומצווה היא אחדותך, ואנו זוכים להתדבק בך ולהיכלל בך, אדוני אלוהינו, על ידי עשיית כל מצווה ומצווה. מה רב טובך אשר עשית עמי, אשר זכיתני להיות מזרע ישראל, ולא עשני גוי, ואתה מקים מעפרדל, מאשפות תרים אביון כמוני, ואתה מזכה אותי בכל יום ובכל עת לעשות מצוות היקרות והחביבות. עוזרנו ברחמך הרבים, שומשך עלינו שמחה גדולה ממי שהשמחה במעונו, שנזכה לשמוח מאוד באמת בעת שאנו זוכים לעשות מצווה, עד שנזכה תמיד לעשות מצוות רבות בכל יום ויום, בשמחה גדולה וחדווה רבה ועצומה מאוד. ותגן עלינו ברחמך הרבים ובחסדיך העצומים, ותשמרני ותצילני מעצבות ומרה שחורה, שלא יעלה ולא יבוא ולא יגיע לליבי שום עצבות ומרה שחורה כלל, ואסר ממני יגון והנחה ברחמך הרבים, ותהיה בעזרי ותושיעני ותזכני לפרש שיחתי לפניך בכל יום ויום, ואת כל אשר עם לבבי השיחה לפניך, ואזכה להתוודות בכל יום על כל חטאותיי ואבונותיי ופשעיי שחטאתי ושעוויתי ושפשעתי לפניך, ולשוב עליהם באמת בכל לב ונפש בתשובה שלמה, ולבקש ולהתחנן מלפניך מחילה וסליחה וכפרה בלב נשבר ונדכה באמת כרצונך הטוב, ולקבל עליי קבלה חזקה ונכונה באמת, שלא אחטא עוד ולא אשוב לאיוולתי, ואם אוון פעלתי, לא אוסיף. ואתה תעורר חסדיך ותמלא עליי רחמים, ותמחול ותסלח לי על כל חטאיי ואבונותיי ופשעיי, ותסיר העצבות והדאגות והמרה שחורה ממני, ותעזרני לבוא אחר כך לשמחה גדולה ועצומה באמת, באופן שאזכה להיות בשמחה גדולה תמיד, ובפרט בשעת עסק התורה והתפילה. ובשעת עשיית כל מצווה ומצווה אזכה שלא יעלה על ליבי שום עצבות ודאגה משום חטא ואבון, מכל שכן שלא יעלה על ליבי שום דאגה ועצבות מעסקי פרנסה בענייני עולם הזה חס ושלום. רק אסלק אז מדעתי וישכח אז לגמרי כל מה שעבר עליי עד אותה השעה שאני זוכה לעסוק בתורתך ולעשות איזו מצווה. ואזכה להמשיך עליי שמחה שלמה בשעת עשיית כל מצווה, סוס אסיס באדוני, תגל נפשי באלוהי, עד שאזכה לעשות כל מצווה ומצווה וכל דבר שהוא רצונך בשמחה שלמה וחדווה רבה באמת כרצונך הטוב, עד שאזכה על ידי עשיית המצוות בשמחה לברר ולהעלות כל ניצוצות הקדושה שנפלו בין הקליפות על ידי, על ידי אבונותיי ופשעיי המרובים שחטאתי לפניך, בין בגלגול זה בין בגלגול אחר, לברר כולם על ידי שמחת המצווה בסוד 11 סממני הקטורת, ונזכה להוציא כל החיות מן הקליפות עד שיתבטלו כולם לגמרי, ויהיו כעין וכאפס, ונזכה להעלות כל ניצוצות הקדושה לשורשם, להשלים על ידם קומת השכינה, ותרחם עלינו, ותהיה בעזרנו, שנזכה להעלות השכינה מהגלות על ידי עשיית המצוות בשמחה גדולה, ויתגלה מלכותך על כל באי עולם, ויקבלו כולם את עול מלכותך, ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, ורחם עליי אבי אב הרחמן טוב ומיטיב לכל, חומל דלים מלא חמלות והנינות, מלא הצלות וישועות אמיתיות ונצחיות, תן לי תקווה ולא עובד, זכני מעטה להיות בשמחה תמיד, בגוף ונפש באמת, עוזרני ואושיעני להסתכל תמיד על הסוף האחרון, באופן שתיתן שמחה בליבי, למען אזכה על ידי זה להינצל מכל רע, לגרש כל המחשבות רעות וכל הערעורים רעים וכל הבלבולים וכל הרעיונים רעים וכל התאוות ומידות רעות, הכל אגרש ואסלק ואבטל מעלי על ידי השמחה והחדווה, שהם עיקר ההתחזקות נגד כל הבלבולים והמניעות והכבדות, עד אשר אזכה להתקרב אליך באמת בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. ותזהרין ברחמך שאזכה תמיד להסתכל על השורש העליון של כל השמחות והטובות, ששם נתקבצין ומאירין כל השמחות יחד, באופן שאזכה לשמוח באמת בכל הטובות והשמחות יחד, ותתרבה השמחה בלבבי עד אין סוף ואין תכלית,
ותאיר אור השמחה הקדושה באור גדול ונורא מאוד, על ידי ריבוי היערות וההתנוצצות מכל השמחות והטובות יחד, שתאיר כל שמחה ושמחה לחברתה, ויעירו זה לזה, ויתנוצצו זה לזה, עד שתאיר ותבהיק ותגדל אור השמחה הקדושה באור גדול ונערב ונפלא מאוד מאוד, עד אין סוף ואין תכלית. באופן שנזכה לשוב אליך על ידי זה באמת, באהבה ובשמחה גדולה, בגוף ונפש באמת. ועוזרני מלא רחמים, שמחת ישראל, שאזכה להרגיש השמחה הזאת בלבי תמיד. אגילה ואשמחה בך ובצדיקיך האמיתיים ובתורתך הקדושה, באופן שאזכה על ידי זה לצאת לחירות מאפלה לאורה, לשוב ממצולותיהם שנלכדתי בהם, לצאת מהם בשלום, ולשוב אליך באמת ובלב שלם מעתה ועד עולם. שאזכה להיות מעתה כרצונך הטוב באמת תמיד, ולא אעשה עוד הרע בעיניך, ולא אשוב עוד לחסלה, ואעזוב מעתה דרכי הרע ומחשבותיי הרעות, ואתחזק בכל עת בעוז וחדווה וססון ושמחה, וחדוות אדוני יהיה מעוזי להתגבר על ידי זה על כל המחשבות רעות ועל כל התאוות רעות, ולחשוב בכל עת רק מחשבות קדושות וטהורות תמיד, בלי שום בלבול הדעת כלל. מלא רחמים, סבעני מטובך וסמחני בישועתך תמיד, כי בשם קודשך הגדול והנורא לבד בטחתי, אגילה ואשמחה בישועתך, יהיו לרצון אמרפי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי, אמן ואמן.